אתם מאזינים להסקט של בית אביחי. שלום לכן ושלום לכם, אני ליאור טל שדה, והיום במקור להשראה נציץ לטקסט מפרשת השבוע, פרשת פנחס, ולקטעים ממדינת היהודים של בנימין זאב הרצל. מקור להשראה, ההסקט היומי של בית אביחי, המגיש רעיון גדול ואריזה קטנה. כמעט בלי לשים לב, הגענו כבר לפרק ה-30 של מקור להשראה. אני מרפרף על הפרקים שהקלטנו ומגלה להפתעתי שדמותו של משה, משה רבנו הזה, כיכבה או לפחות הוזכרה בלא מעט מהפרקים בהקשרים שונים. כנראה לא ידעתי כמה אני מופעל או מושפע מהדמות המיתית הזו. אני מערר עכשיו על הטרגיות של סיפור חייו של המנהיג הזה. מי שהחל את דרכו כתינוק ששט לבדו בתיבה ביאור וגדל כילד מגמגם בארמון פרעו, ומשלב מאוד מוקדם הקדיש את כל חייו למען הבאת בני ישראל מעבדות לריבונות. איך זה שהאיש הזה לא זכה להיכנס לארץ ולחוות את סיום המסע המפרך במדבר ואת הריבונות המתהווה? זה כמעט מרגיש לי אכזרי. והנה, בפרשת השבוע שלנו זה קורה. אלוהים מורה למשה לעלות להר, לראות את הארץ מרחוק, ואז למות. ויאמר אדוני אל משה, עלה אל הר העברים הזה, וראה את הארץ אשר נתתי לבני ישראל. וראית אותה, ונאספת אל עמך, גם אתה, כאשר נאסף אהרון אחיך. כאשר מריתם פי במדבר צין במריבת העדה, להקדישני ומים לעיניהם, הם מי מריבת קדש, מדבר צין. אז משה הולך לעולמו, במלות לו 120 שנה. ומחר, כף בתמוז, ימלאו 120 שנה לפטירתו של מנהיג אחר. גם הוא מי שחלם ועמל קשה כדי להביא את עם ישראל מעבדות לריבונות. גם הוא דמות ששינתה את מהלך ההיסטוריה של העם היהודי. גם הוא זכה להמון מתנגדים והתנגדויות בתוך עמו בחייו. הוא אמנם זכה לבקר בארץ ישראל ולסייר בעשרה ימים, אבל גם הוא לא זכה לראות את עם ישראל מגיע לכאן ואת הריבונות שהוא כל כך חלם עליה מתממשת. אני מתכוון כמובן לחוזה המדינה, בנימין זאב הרצל. הרצל לא הגיב, חייך יוכחה בדיד ימין, פחב לכיס מכנסיו. ניסיתי להדגיש שאין שלום, אין ביטחון, ונמאס לחיות בחרדה. הרצל שם לי קרטון על הלשון ואמר, תיקחו, אין זו אגדה. אין בעולם אדם חזק ועשיר שיוכל להסיע עם מארץ לארץ. רק הרעיון יחולל זאת. רק לרעיון המדיני כוח כזה. במשך כל ליל גלותם הארוך לא חדלו היהודים מלחלום את חלום מלכותם. לשנה הבאה בירושלים קראנו בכל הדורות. עתה הגיעה השעה להראות כי בידינו הוא להפוך את החלום לרעיון בהיר כצהריים. כך כתב הרצל במדינת היהודים. הרבה קווי דמיון אני מוצא בין הרצל למשה. אחד מהם הוא האמונה הזאת בכוחו של רעיון. לא איזה חלום מנותק ממעשים כמובן, כן? משה השתדל דיפלומטית אצל פרעו והוביל את העם, הרצל השתדל דיפלומטית אצל שורת מנהיגים בעולם והקים את התנועה הציונית, אבל שניהם הבינו שבסוף בסוף זה לא הכלכלה ולא הדיפלומטיה שיגרמו לעם שלם לזוז ממקום למקום. הכוח האמיתי שיכול להזיז עם הוא כוח הרעיון, האידאה, החלום. ובניסוחו של הרצל, כל מעשי בני האדם בחלום יסודם. והמשפט הידוע יותר, אם תרצו, אין זו אגדה. אבל שניהם גם חששו מהרגע שבו החלום יהפוך למציאות. אפשר להגיד שהמהות של נאומו הארוך של משה בספר דברים היא אזהרות לבני ישראל מאותו רגע שבו הם כבר יהיו ריבונים, ישבו בביטחה על אדמתם, ינהלו את כלכלתם ויכנסו לשגרה ברוכה. אתם זוכרים, משה מזהיר, פן תאכל ושבעת ובתים טובים תבנה, וישבת ובקרך בצונך ירבון, וכסף וזהב ירבה לך, וכל אשר לך ירבה, ורם לבבך ושכחת את אדוני אלוהיך.
קודם כל, כדי לכתוב בכלל על הדאגות שיש לי אחרי שיהיה טוב, בשעה שאנחנו הולכים במדבר, כן, כמה אמונה ברעיון, כמה תעוזה צריך בכלל לחשוב ברצינות שם באמצע המדבר והעוני והקושי, על מה יהיה בשעת ריבונות, עושר ופשטות. אבל מעבר לזה, יש כאן מין יכולת מנהיגותית חסונית גדולה. אתה רואה מעבר למצב אחר לחלוטין, ואתה לא מדמיין לך אותו רק כמצב נפלא כזה, אלא אתה יודע להזהיר מפני הקלקולים שעלולים לחול בו. גם הספר מדינת היהודים של הרצל נכתב בשעה שרעיון מדינת היהודים נראה הזוי. הרצל מספר שהקורא הראשון של הספר שלו, חברו, החל לבכות בשעה שהוא קרא את הדברים. הרצל המרוגש סיפר לו שגם הוא בכה מדי פעם בכותבו את הדברים. אבל האיש הרים אליו עיניו ואמר לו שהוא בוכה כי הוא חושש שידידו תיאודור השתגע. אבל הרצל לא איבד את שפיותו, הוא פשוט היה איש חזון. והוא היה איש חזון שיודע לחבר רעיון למציאות ולראות אל עבר מציאות שעוד לא קיימת, כמו משה. והנה גם במדינת היהודים אנחנו קוראים על חששו הגדול של הרצל מפני מה שיקרה בשעה שיצליח החזון להפוך למציאות. הרצל כותב, מקור הצלחתה של כל דמוקרטיה הוא היושר, אמר מונטסקיה החכם. ואיפה יימצא יושר זה, כוונתי ליושר המדיני? אין אני מאמין ביושרנו המדיני, יען כי לא שונים אנחנו מיתר בני האדם בזמן הזה, ובהינתן לנו החופש, מיד ירום לבבנו. כאשר הרצל מנסה לסרטט את הדמוקרטיה הישראלית העתידית, הוא לא שוגה באשליות, והוא מבין מיד שדווקא כאשר העם הנרדף הזה יזכה באמת לחופש, כנראה מה שיקרה זה מה שקורה כשעוברים מעבדות לריבונות, הדבר שמשה הזהיר מפניו, ירום לבבו. ולכן הרצל היה מאוד מוטרד איך לבנות מראש שיטת משטר שתדע להתמודד עם התופעה הזו. הרצל דמיין מה שהוא מכינה דמוקרטיה שהיא רפובליקה אריסטוקרטית. והוא אמר שהיא תהיה גדורה, אני מצטט, בגדרים מוסריים לתועלת המדינה ולטובת הרעיון הלאומי. מעניין אם יכול היה הרצל לדמיין את המאבק הגדול שלנו על דמותה של הדמוקרטיה הישראלית שהתרחש כאן בשנת 2023. בפרשתנו מקבל משה הוראה לעלות להר העברים, הלא הוא הר נבו, לראות את הארץ מרחוק ולמות שם, בהר. הביצוע של זה עוד יתעכב מעט, אבל משה כבר יודע שהוא יסיים את חייו בלי לראות בהגשמת מפעל חייו. הרצל נפטר בכף בתמוז תף ריש סמך דלת, בדיוק לפני 120 שנה, מסיבוך של דלקת ריאות קשה על רקע מצב בריאותי כללי ירוד ובעיות לב, והוא היה רק בן 44. גם הרצל ידע שהוא לא יזכה לראות את הרעיון שעליו הוא עמל באינטנסיביות רבה כזו בעשור האחרון לחייו. הוא לא יזכה לראות את הרעיון הזה מתממש. אולי אבל מה שנראה עצוב וטרגי לי במבט מבחוץ, אולי זה לא ירגיש כך להם במבט מבפנים. נדמה ששני המנהיגים האלה ראו בליבם, בדמיונם, בראשם, את חלומם הופך למציאות. הם חוו וחיו בליבם את הגשמת החלום בכל יום, גם בלי שיזכו לחיות זאת במציאות. ואולי זה חלק ממה שהופך אנשים דגולים לכאלה. המסירות לרעיון והיכולת לחיות חלום שאחרים יגשימו. ואולי בעצם הסיפור של מאבק רב שנים למען חלום שלו זוכים לראות בהתגשמותו, נוגע בסיפור שלנו כאן היום. נוגע בסיפורם של גיבורות וגיבורים רבים כל כך בחברה הישראלית. אני מתכוון לכל אלה שנלחמו בחזיתות השונות, על מנת שיגיע היום שבו נזכה לחיות כאן בשלום. על מנת שיבואו ימים של שקט. ונפלו בטרם ראו את התגשמות החלום. אני מדמיין את משה והרצל מביטים עליהם, גאים בהם, ובוכים עם כולנו על האובדן. ימים של שקט, נצא
המספר 120 חזר בפרק כמה פעמים, ולצערנו הוא מהדהד מציאות נוספת. בשעת הקלטת הפרק הזה יש עדיין 120 חטופים בשבי חמאס. גם אנחנו כאן במקור להשראה לא מתרגלים, כמובן לא שוכחים, וממשיכים לייחל לשובם בשלום, ובאמת לימים של שקט. ימים כאלה שלא מתחילים במילים, הותר לפרסום. תודה לניר לייסט על עיצוב ועריכת הסאונד, לפרט שפירה רוזנברג על ניהול התוכן, ולטלי בס על ההפקה. תודה לשרון גיני, גבי וינוק, אריאם דלויה ואושר בן יהודה ממחלקת הפרסום והשיווק, למתן חיים ניבה גולדברג ונחום חייזדה ממחלקת הדיגיטל, לאייל לויט מנהל מחלקת הפקות, ולדוקטור דוד רוזנסון מנכ"ל בית אביחי. אני ליאור טל שדה, הייתי על הכתיבה, עריכה והגשה. אני מודה לכן ולכם מאוד על ההזנה ועל כל מי שכותב ומפדבק ומשתף בתחושות שלו מהפרקים שאנחנו עמלים עליהם כאן. פרקים נוספים של מקור להשראה תוכלו למצוא בספוטיפיי ובכל סימוני הסקטים. אני מאחל לנו שנזכה לראות בהתגשמות מפעל החיים שלנו והחלומות שלנו, ובמיוחד החלום הזה של לחיות כאן בשקט ובשלום. אבל גם שנדע לדמיין לנו את המציאות ההיא שאנחנו עוד לא מצליחים לגעת בה, ולחיות אותה קצת דרך הדמיון. בשישי, כפי שאמרתי, אנחנו מציינים 120 שנה ללכתו של הרצל, אבל מיד לאחר מכן בשבת אנו מציינים 90 שנה לפטירתו של המשורר הלאומי חיים נחמן ביאליק, שנפטר בכ"א בתמוז. הפרקים הבאים של מקור להשראה יוקדשו להגותו של ביאליק, שכידוע היה הרבה מעבר למשורר. אנחנו נציץ למאמריו, למכתביו, לנאומיו, אולי לא נתאפק וטיפונת גם לשיריו. אז כל זה בשבוע הבא, נשתמע, ובינתיים, שבת שלום.